אז ערב טוב לכולם, היום יש לנו ביקורת עבודות, אחת מתוך שתיים, עבודות שצילמנו בסגנון של לי פרידלנדר, צילמנו עם אלי בתל אביב, היו שתי סדנאות, לטעמי, אני חושב שלא רק לטעמי מאוד מוצלחות, עוד מעט נראה מה התוצאות. אני מעביר את השרביט לאלי, ואל תרחם עלינו, תעשה אותנו, תגרום לזה שנהיה יותר טובים ולא יותר מרוצים. הכל טוב, נעשה מה שצריך. זהו, אז ערב טוב לכולם, שלום, שבוע טוב, אמצע שבוע טוב, סוף שבוע, אני כבר לא יודע, אני נחתתי לא מזמן מקובה, אז אני ככה עוד בג'טלג, אז בגלל זה המכונית? אה, כן, קצת מכונית לשנות, ברקע. קצת, כן. אז סבבה, ואם יישאר קצת זמן ויהיה בא לכם, אולי אני אראה לכם קצת, אבל כרגע בשמחה, אני נתמקד. אומר לך כבר מעכשיו בשמחה. רק אמרת, בכיף. עשית לי געגועים. אז סבבה, אז בואו נתחיל, יש לנו הרבה. רק רוצה קצת להזכיר טיפה על כיוון הביקורת הפעם. כיוון הביקורת, ואולי גם במובן מסוים קצת להתחיל עם לדבר על תזכיר לי כמובן גם מאיר לקראת הסוף, לדבר קצת על מעין עבודת הבית שלכם למפגש הבא. וזה יתקשר גם לתפיסה הזאת של לי פרידלנדר, אבל גם לקחת את זה טיפה למקום אחר. אמ, שהבסיס, אני ככל שאני רואה, לא יודע, אמרתי לכם את זה גם במפגש, אבל אני חושב שיש משהו שניגשים דווקא אחורה לדברים עם קצת בגרות צילומית, אני קורא לזה, כן? אחרי שיש לך ניסיון, אחרי שאתה מבין, אחרי שאתה רואה, פתאום לגשת לצילום המאוד בסיסי, לצילום הגיאומטרי, לחשוב איך אתה משלב דוקומנטים עם תפיסה גרפית. זה החיבור שמצאתי לעצמי מהעבודות של לי פרידלנדר, ו... וזה לא משנה, אם יצא לי להראות לכם קצת קובה, אתם תראו כמה מהדברים היומיומיים יש לי פתאום שנכנסים בצילום לתוך הדבר הזה, כמה אתה יושב על נקודה ואתה מצלם את מה שאתה יודע ואתה מכיר ואתה מחכה, אבל פתאום אתה אומר, וואלה, בוא ננסה עוד קצת, בוא נשתמש קצת באלמנטים האלה והאלה. זה עובד, זה לא רע, זה באמת עניין של קצת לאתגר את עצמך, ואני אישית אוהב לאתגר את עצמי, אז אני חושב שגם אחרים אוהבים לאתגר את עצמם. אז הביקורת תהיה גם בהקשר הזה, היא מצד אחד, אנחנו רגילים להתעסק רק עם ביקורת על מהו דוקומנט טוב ומהו קומפוזיציה טובה, והפעם ניתן גם, הביקורת תכלול גם האם ניסיתם להתמודד עם המשימה הזאת של לקחת את האלמנטים ואת הצורות הגרפיות ברחוב לטובת הצילום, לטובת הסיפור. יש משפט שאני תמיד מתחבר אליו, שמדבר על זה שככל שאנחנו מייצרים שפה ויזואלית יותר מעניינת, אנחנו מאתגרים יותר את השכל ואת הרגש לעבוד יותר. זאת אומרת, כשיש לנו דימוי שעונה על הכללים של, קומפוזיציה טובה, שהאסתטיקה בצילום היא מספיק גבוהה, אז אתה מתחיל לפתח אצל הצופה גם את הרצון לחשוב יותר ואת הרגש שיעבוד יותר חזק על התמונות שלכם. ולכן החשיבות כן לדייק וכן להגיע בסוף למבנה נכון של צילום, להגיע לשפה שהיא ברורה, יש לה המון המון חשיבות. אז ברשותכם אני עובר למסך שלי. התבקשתי להתחיל עם אנשים לא בגלל שהם יותר נחמדים, אלא בגלל שהם צריכים לצאת, אז אני אשמח שכל פעם שנסיים מישהו תגידו לי מי הבא שאתם רוצים לעבור אליו. אנחנו מתחילים עם פנינה, שבאמת לצערי אם היה
זמן שכל אחד יוכל להציג את העבודה שלו ולהגיד קצת יותר, אז זה היה נחמד, אבל אתם קבוצה גדולה וצריך לעבור על כולם, אז מדי פעם הביקורת תהיה קצת יותר ארוכה על מישהו אחד ולפעמים פחות, אבל כולם יקבלו ביקורת כי המטרה זה ללמוד ולא המטרה זה רק להראות את התמונות, את כולם נראה. טוב, אז קודם כל אני אעבור על שלושת הצילומים האלו. יופי, אני אישית חושב שכמובן הצילום הזה במקרה הזה עובד הכי נכון, כלומר לקחת באמת את אותם אלמנטים שהם יומיומיים והם מאוד מאוד גרפיים ולהשתמש בהם בצורה נכונה, אין לי ספק שזה עשוי נכון. השילוב פה עם אותם אלמנטים שאנחנו מכירים בצילום הדוקומנטרי הקלאסי כדי לייצר קומפוזיציה טובה, משתתפים פה בתוך הסיפור הזה, למרות שאם שמתם לב, לי פרידלנדר לאו דווקא חייב אנשים בצילומים שלו, אבל כשאתה בהחלט מוסיף עוד אנשים לתוך התמונה, אז יש איזושהי האנשה לתמונה, מקבלת יותר רגש, מקבלת יותר משהו עכשווי, ולכן תוספת של אנשים מבחינתי זה אלמנט נורא נורא חשוב. הבסיס כשיש לך קודם כל את הצורה הגרפית הזאת של הקווים, והטקסטורות של המדרגות, הם הבסיס לכל הסיפור הזה, בלעדי זה לא היה מתקיים, או לא לפחות היה מתחבר לתפיסה של לי פרידלנדר. מה יותר יפה, או איך אתה ממשיך את זה לכיוון הנכון, זה כשיש לך את שני הבחורות האלה עומדות שם בצד שמאל, והן כבר מהוות את הבסיס לצילום. כלומר, בלעדיהן לא יכול לקרות משהו, יכול לקרות, אבל משהו מאוד מאוד אקראי. וברגע שיש לך איזשהו יסודות, בסיס להתחלה של קומפוזיציה, כמו המדרגות, כמו הבחורות בצד שמאל, זה שפתאום הוא עולה והיא יורדת, מייצר פתאום גם את ההפתעה של הצילום, ומייצר באמת איזשהו המשולש הזה שאנחנו נורא אוהבים. אני לא יכול להתעלם מהחיתוך בצד ימין, וצריך לתת מקום בצד ימין, אבל לא הייתי מפיל את הפרם על דבר כזה, אני מעיר את זה כדי לשים לב בפעם הבאה ולהקדיש לזה באמת תשומת לב, כי הרווחים האלה, הרווח יש לך רווח מספיק גדול פה בצד שמאל שאפשר לתת אותו בצד ימין, מאוד שמח דווקא על הקווים הישרים שמאפשרים הסתכלות מאוד נקייה על הצילום, ועדיין כל אחד במקום שלו עם הפלאפונים, עם הזה, אני אישית מאוד אוהב את הצילום הזה, יופי של תמונה. תודה. פה אני מבין את הכוונה, מבין את הכיוון שאת הולכת אליו, רוצה להשתמש באופניים, להשתמש בעמודים, יש פה איזושהי חלוקה שהיא מעניינת, אני לא בטוח שהחשיפה שלך היא החשיפה הנכונה, לא שאני לא בטוח, החשיפה היא לא החשיפה הנכונה, אני יכול גם להסתכל על הנתונים ורואים את זה. 1 חלקי 5, איזו 500, F10 צריך להיות 13 על 200, כלומר יש פה את השתי סטופים האלה שהם בחשיפת יתר, ולמה אני צריך לחשוף לפי השמש ולא לפי הצל? אני צריך לחשוף לפי השמש ולא לפי הצל, כי הנושא בסופו של דבר שלי זה הרוכבי אופניים ככל הנראה, נמצאים בחלק המואר. וכשהם נמצאים בחלק המואר, אני צריך למדוד את החלק המואר. אז נכון, הצל יצא לך יותר כהה, הוא לא יצא אטום לגמרי, אבל הוא יצא הרבה יותר כהה. ובחשיבה הגרפית, אם היית יורדת בגובה, אז הגלגלים היו על הרקע הבהיר, הם היו גם מקבלים איזושהי תפיסה גרפית אחרת, כולל העמודים עצמם. קשה לי להסביר או קשה לי להראות איך זה אמור להיראות, כי אני מקבל קובץ שהוא JPEG, זה בסדר, אנחנו עובדים כרגע ככה, ואני צריך להעלות את זה ללייטרום, אני מראה לכם איך זה אמור בערך להיראות, בתוכנה שהתפקיד שלה הוא לא לטפל בתמונות, הוא רק למיין תמונות, ולכן הטיפול לא יהיה טיפול הנכון, אבל אני יכול להראות לך בערך את הכיוון שזה היה צריך להיראות. במידה והיית חושפת בכיוון לחשיפה של השמש, אז מי שהיה הופך להיות הנושא זה אותם אנשים מוארים,
כרגע בגלל שזה מאוד שרוף, אז אתה הולך יותר לאזור המוצל כנושא, והאופניים הן נחמדות, אבל הן לא הדבר המרכזי. דבר נוסף, הייתי מנסה קצת לתת לזה יותר דגש. מה זה אומר יותר דגש? גם אם את מאבדת את זוג אחד של אופניים, ברגע שזה היה משהו בסגנון הזה, אז היית מקבל דגש הרבה יותר שהבסיס פה הוא אופניים, ואתה רוצה להשתמש באלמנט הזה כדי להמחיש את זה. אז הוא צילום טוב, אבל החשיפה פחות נכונה. לצילום הזה יכול להיות פוטנציאל מאוד גבוה, כי כבר כבסיס יש פה כל כך הרבה קווים וכל כך הרבה אפשרויות, שהמבנה הבסיסי של הצילום הוא כבר גבוה. ויש פה תנועה מתמדת, כלומר זה צריך באמת לחכות, נכון, עדיין צריך שגם מישהו יעבור כאן ומישהו יעבור כאן, אבל אין פה מספיק דגש לתפיסה הגרפית של המקום, ויותר דגש על התנועה של האנשים. עכשיו, גם התנועה של האנשים היא לטעמי לא מספיק טובה, כי הרווח שיש כאן הוא גדול מדי. עכשיו, יש מקומות שבהם תמונה יכולה להחליף דמות, אבל לא במקרה הזה, כי יש פה כבר הרבה תמונות, אז זה הופך להיות איזשהו משהו שחוזר על עצמו, והוא הופך להיות בסוף שוב רקע. כלומר, בחלל הזה חסר פה משהו. עכשיו, את יכולה להגיד, מה אני אעשה? לא עבר, לא עבר, אז זה לא מספיק. אבל אם אני אלך לזה קצת יותר עמוק, יותר חשוב לי במקרה הזה, מאשר לייצר קומפוזיציה טובה של האנשים, זה להשתמש יותר באלמנטים של התחנה עצמה, לתת יותר דגש על הקווים, לתת יותר דגש על הקומפוזיציה המסובכת שאפשר היה לייצר כאן מהאלמנטים הקיימים. זה משהו שאני רוצה שתיתנו קצת יותר בהמשך, זאת אומרת, להשתמש ולתת דגש יותר על האלמנטים שיש בסביבה. אבל סך הכל יפה מאוד. תודה רבה. מי הבא? מאיר? אילנה ויינשטיין ב-W, בתחתית הרשימה. אוקיי. אילנה איתנו? כן. כל צילום פה הוא באמת נפלא, ממש, זה צילום פנטסטי, ממש, ממש צילום פנטסטי. את, עוד פעם, הוא יכל להיות, כצילום הוא פנטסטי, בשביל הסדרה או בשביל הרצף של הדימויים שצריכים להתחבר ללי פרידלנדר, זה אולי טיפה פחות, אבל אני אף פעם לא מתנגד לצילום טוב. האלמנטים העיקריים שבולטים כאן, אם צריכים להתייחס לזה, זה באמת הפסי מעבר חצייה האלה, ואיך זה מתכתב טוב עם התיק הלבן ועם השקית. כלומר, יש פה עדיין המון אלמנטים, יש פה יותר קומפוזיציה טובה וצילום רחוב שהוא ממש טוב, בעיקר בתנועה הזאת שנעה מצד ימין וממשיכה לצד שמאל, כלומר ה-V הזה הוא מצוין, יש את הפרספקטיבה הנכונה, הגדול וקטן הזה, יש כל מה שצריך כמעט בשביל שצילום יהיה טוב. אז אני מאוד אוהב את הצילום הזה, הוא צילום נפלא, חשיפה נכונה, זה שזה 50 מילימטר קצת נותן לנו פחות רקע, אבל עדיין יש פרספקטיבה טובה. תראו, 50 מילימטר זאת עדשה, שמצד אחד אתה אומר, אם אני הייתי צריך ללכת לאי בודד, איזה עדשה אני לוקח את ה-50, כי אני יכול לשחק איתה גם לכאן וגם לכאן. אם אני מתקרב מספיק, אני מייצר פרספקטיבה, אני הולך טיפה אחורה, אני יוצר את הפרספקטיבה, אם אני פותח צמצם אני מקבל עומק שדה קטן, אם אני סוגר צמצם אני מקבל עומק שדה גדול. כלומר, אני יכול להרוויח עם העדשה הזאת המון מהדברים, בעיקר שכשאני, רגע שנייה, אני מתנצל, יערה, זה שלך ממי, סליחה, הבת שלי בדיוק נכנסה, אני יכול לנצל אותה לכאן ולכאן, והרבה אנשים אוהבים לעבוד עם ה-50 מילימטר.
לעומת זאת, צלמי רחוב שאוהבים קצת יותר להתקרב, אוהבים להשתמש בין 35 ל-28, אני מדבר כרגע על פול פריים, כשאילנה משתמשת בעדשה שהיא 35, אבל עם הקרופ פקטור, זה שווה ל-50 וקצת, בסדר? כלומר, ה-35 שווה כמעט ל-50 מילימטר שאנחנו מכירים כעדשת נורמל. אז השימוש מתי אתה לוקח 50 או מתי אתה לוקח את ה-35 או 28 תלוי בכמה אתם מוכנים להתקרב. ככל שאתם יכולים להתקרב יותר אז לוקחים את ה-28, ככל שלוקחים צעד טיפה אחורה זה כבר ל-35, ומי שלוקח שני צעדים אחורה לוקח כבר את ה-50. ולכל אחד יש את התפקיד שלו, זאת אומרת, תשימו לב שנגיד יש פה פחות חיבור עם הרקע, את הרקע למשל שמיים, מגדלים, אין, אבל זה מצד שני מצמצם את המרווח בינם לבינה. כלומר, אם הייתי לוקח 28, הייתי מרוויח שמיים, אבל הם בצד שמאל היו מאוד קטנים, והרווח בין הכתף שלה אליהם היו מאוד גדול, אז מה הייתי צריך לעשות? להתקרב איתה עוד 2-3 צעדים, לא, אני כבר במרחק הנכון, אבל להתקרב איתם כדי שהם יהיו קרובים יותר, ואז הם יהיו גדולים יותר. זאת אומרת, בעדשות אתה חייב קצת להבין טיפה את מה קורה לרקע כשאתה משתמש בעדשה כזאת או אחרת. השימוש פה הוא פנטסטי, אני אוהב את הצילום הזה, זה עונה כמעט על כל הדברים, ממש. גם ההשתקפות וגם הצורות הגרפיות והפנים וחוץ, וגם הנושא עצמו נורא מעניין, כלומר יופי של תמונה, ממש. קצת הייתי מעלה את הקונטרסט, או משתמש בקלאריטי, לא בקלאריטי, ב-DAs קצת כדי להגביר טיפה את ההשתקפות ואת הקונטרסט, חסר טיפה קווים יותר חדים. שהקווים לא משמעותי, אבל עדיין טיפה יותר הייתי מנסה, ופה זה ממש מתעסק עם התפיסה הגרפית של מה שדיברנו לגמרי, כלומר יש גם את ההשתקפות וגם התפיסה הגרפית מאוד יפה, קצת אולי הייתי חותך מהתמונה לתת קצת יותר משמעות לרקע, זה אומר שאולי הייתי מוריד או נשאר רק עם ידית אחת, כדי יישאר לי איזה שליש שאני אוכל להגיע אליו ברקע גם, כשאין לי את זה, אז הרוב הוא על המכונית, והשליש הזה הפך להיות יחסית קטן. אז רק בהיבט הזה טיפה שונה, אבל שני צילומים נפלאים, ממש יפה, יפה מאוד. מי הבא? דן חבקין. האמת שממש טוב, לא יודע, מנסה לחפש את הפחות טוב, אבל יש פה צילומים נורא יפים. גם פה בתפיסה הגרפית מאוד מאוד יפה, זאת אומרת דיברנו על להשתמש באלמנטים שיש ברחוב, עכשיו אני לא יודע אם ככה אתם מסתכלים ביום יום, אבל תראו מה קורה כשמחייבים אותנו פתאום להסתכל. האם היינו מסתכלים על האלמנטים האלה של הקווים שבסופו של דבר מובילים תנועה, על איך שני האופנועים יוצרים קומפוזיציה מאוזנת, ואז כל הרגליים של הכיסאות שיש בהם, לא יודע, ממש גרפי נפלא. היונה כמובן עומדת באמצע ועושה את כל הסיפור, ויש לנו היי קצ'ר והרקע ממשיך לתפקד רגיל. אז יש משהו מאוד מדויק בפריים הזה, ואני מאוד אוהב שמסוגלים להסתכל ככה. אז הצילום הוא בהחלט מצוין. גם פה, אבל פה למשל אין פוקוס מדויק,
זה לא יודע עד כמה אם זה קשור אמ, לרזולוציה שהיא נמוכה, ואז כשאני מגדיל אני לא רואה אותה חדה, אבל גם תזכרו שאם יש מישהו עם אופניים, גם הדגשתי את זה שם, במפגש, אז אני מעלה את המהירות קצת ופותח צמצם, כלומר, תעלו 2 קליקים למעלה ותגיעו ל-500, תפתחו 2 קליקים למטה ותגיעו ל-10, אז יהיה לכם 500 על 10, שזה אותה חשיפה, אבל ההקפאה תהיה מלאה לגמרי. עכשיו נכון שאלי פרידלנדר מתעסק עם התפיסה הגרפית, אבל עדיין חדות זה א' ב' של דברים. אני מאוד אוהב את מה שיש כאן. עכשיו, אם זה היה רק משחק של אור וצל, זה לא דבר רע, אבל זה מתאים באמת למשהו אחר. הייתה פה גם תפיסה גרפית מאוד יפה, זאת אומרת, השימוש בעמוד הזה ובחלון הזה שמקבל את האלכסון, המשולש היפה הזה, זה שהאופניים מקבלים פתאום אור. לצלם אחר, או אם היינו נותנים ביקורת קצת יותר שגם צריכה להתעסק עם ההיבט התיעודי, אז לא הייתי מוכן שהיא תהיה עם הפנים החוצה, אלא הייתי מעדיף את הפנים אלינו, כי עדיין כשיש דמות אני רוצה להתחבר אליה. אני רוצה להתחבר לפרצוף, להבעת פנים, זה הדבר המרכזי שבסוף אתה מגיע אליו כשיש דמות. פה יותר ההתעסקות היא גרפית, אז זה פחות מפריע לי. עדיין, צילום בהחלט יפה מאוד. וגם זה, הוא קצת במקרה הזה טיפה כבר בחוץ, אבל זה שאתה לוקח את כל האלמנטים האלה, אפשר ללכת ולעשות אותו מצד ימין, אפשר מצד שמאל. אבל ברגע שאנחנו מתחילים להיות מודעים, אני חושב, המוח עובד לגמרי בצורה מדויקת. יש מודעות לכל האלמנטים האלה הגרפיים, וחלק מהאלמנטים האלה הם הכוח של התמונה. אין פה איזה כוח מאוד מעניין של אירוע, התרחשות. תדעו צילומי רחוב שהם טובים הם הרבה יותר קשים ליישום מאשר צילום שאתם הולכים לצלם בסיגד. כשהולכים לצלם את הסיגד, אז יש לנו כבר את כל האירועים, יש לנו כבר דרמה, יש טקס, ובטקס כבר קורים דברים מעניינים, ודמויות שהן כבר מעניינות. אז אני לא צריך לזלזל בזה, כי אני מאוד אוהב לצלם טקסים. אבל שם אני צריך לאתגר את עצמי הרבה הרבה יותר קשה, כדי לא לצאת עם תמונות שיש לכל העולם, כי עצם האירוע עצמו הוא כבר הוא אייטם. הוא כבר מצטלם לא רע. כשאתה מצלם רחוב אתה צריך להשתמש רק באלמנטים שיש לך. והתנועה של היד שלו עם השקית, והתנועה של היד האחורית, והשרוך הזה שהולך לשם, והפסיעה של הרגל, אתה מקבל קומפוזיציה שהיא מורכבת יותר. ממש, יופי של צילום. תודה. מי הבא? עכשיו אתה הולך לסוף הרשימה ועולה למעלה, ויינגרטן יוסי, ראיתי שהוא איתנו. ויש כאלה שהצטרפו רק בסוף, זה עליי, הדאגה עליי. יוסי איתנו, נכון יוסי? תגיד כן. ראיתי קודם את יוסי. טוב, חסר פה, אין פה שחורים, אין פה לבנים, תסתכלו על ההיסטוגרמה לפני שאני נוגע בה, אתם תראו כמה אמצע, היא אפורה לגמרי, צריך את זה הרבה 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 יותר דרמטי ממה שיש כרגע. אני חייב קצת קונטרסט, זה לא, הפרם עצמו יש פה קווים מאוד טובים וזה עובד לא רע, וכמובן מה שאני עשיתי עכשיו לא משקף עבודה מדויקת של הפוטושופ, כי הוא אוטם לנו פה את כל האזורים האלה, אבל תראו איך התמונה חיה פתאום בין זה לבין זה. זה חי לגמרי, זה נראה אחרת לגמרי. אז חייבים קצת לתת טיפה יותר תשומת לב לגבי הקווים ולהדגיש אותם, כי בסופו של דבר הקווים והגרפיקה היא חלק אם אתה מבליט אותם או לא מבליט אותם.
אז בגדול הפריים הזה לא רע, חלוקה נכונה, זאת אומרת מהדמויות בצד ימין ועד לקצה, אפשר לקצר חלק מהפריים. הייתי קצת מקצץ אותו, כדי שתהיה קצת יותר תנועה לאנשים ולא רווחים קטנים מדי. זה לטעמי לא נכון. זאת אומרת, זה שיש השתקפות זה דבר אחד, כל האזור הזה שרוף לגמרי, ולמרות שאמרנו שלבן, בשחור לבן, אובר בשחור לבן הוא כמו צבע לבן והוא פחות זה, אבל לא יודע מה, תחשבו, זה כבר יותר מ-50% מהפריים, זה שפה יש לנו חצי מהפריים, יש אותו גם בהשתקפות, שהם בחשיפת יתר. שתיים, אין פה כל כך שימוש באלמנטים של הרחוב עצמו, אז לטעמי זה לא עובד. תראו כמה שטחים מתים יש כאן, שאין בהם שום עניין של קומפוזיציה. עכשיו, עזבו, אמרתי לכם, לא חייב אנשים, אבל לנסות לנצל את זה באיזושהי צורה אחרת של, לא יודע, היה פה איזה משהו, אם זה אין, אז ממשיכים למקום אחר. שתיים, קצת לשבור את הסימטריה הזאת, היא גם יכולה אולי לעשות משהו לצילום, ואולי אפילו לפתור קצת את הבעיה של החשיפת יתר. כלומר, יכול להיות לתת יותר אחוז מסוים להשתקפות ופחות אחוז לשרוף, וכבר אתה מקבל תנועה אחרת. כבר יש תנועה אחרת לצילום הזה. תסתכלו, כבר שברת קצת את הסימטריה, ופתאום כמה מהאלמנטים שיש כאן מתחילים לקבל יותר כוח. מה זה? אבל יש יותר שטח מת בהתחלה, חצי תחתון. בקודם או עכשיו? עכשיו. עכשיו יש יותר שטח מת. אתה רוצה לראות איך זה נראה כאן? כל החלק הזה למטה מת. גם פה. ודבר שני, אני מנסה קצת להעיף מהאזור השרוף, זה הדבר העיקרי, בסדר? זה בעיקר הסיבה. פה תשימו לב, זה פשוט מדהים איך הצורה של הקוביות כאן מתכתבת עם הצורה של הקוביות כאן, אין מצב שהייתי חושב על זה אם אני לא מחפש את זה. וזה עובד מצוין פה. אז יש בסוף משהו שאתה נעצר בו, ואפילו הגזעים האלה שמחלקים את הפריים ואנשים ביניהם, זה אלמנט שנכנס פנימה, אבל בעיקר זה התפיסה הגרפית בין זה לבין זה, ואז אני גם, מנסה לשאול, אולי היה אפשר לקחת את זה לאורך, כדי להדגיש עוד יותר את החיבור הזה. זאת אומרת, אולי בצורה כזאת שאתה מכוון את הצופה מנקודה לשם, אז יש לך משהו שהוא יותר גרפי בין זה לבין זה. רק כמחשבה. לא יודע אם... תודה. תודה. יעקב, נכון? יעקב שרת, אתה איתנו, יעקב? כן, כן, שלום. אהלן. טוב, זה אור מעניין, אבל הוא פחות רלוונטי כרגע לנו, אבל זה עשוי נכון בחשיפה אחת, החשיפה של תחנה אחת, כי אתה על איזו 400, ולכן הוא גם שרוף, וזה שרוף והצל יותר פתוח. זאת אומרת, כשאתה רוצה ללכת לחשיפה של אור, אז ללכת לחשיפה של אור, זה אומר תמיד שהרקע יהיה יותר כהה ממה שאתה רגיל לראות אותו. החשיפה של האור היא תמיד אבסולוטית, ניסיתי להסביר לכם, לדבר על זה. לפעמים טועים כי צילמנו בצל ונשארנו עם הצל, אבל שים לב פתאום כמה עמוק זה נראה הרבה יותר, וגם אין לך שום בעיה לטפל בזה. חשיפה של תחנה אחת היא אפילו יותר בריאה, במובן מסוים לצילום, מאשר חשיפה בנורמל. אז רק לתקן טיפה, וזה אמור להיות הכיוון הזה, זה עדיין לא המקום או השימוש בתפיסה הגרפית מעבר למשחק של האור וצל, ואין לי על זה בעיה עם זה. פה תשימו לב כמה שזה פתאום עובד. את אותו, מה שדיברנו מקודם,
על אותו מקום, עם תנועה פחות מעניינת של אנשים, אבל הרווחים ביניהם הם שווים, ולכן זה לאו דווקא קשור האם יש אחד בכל מקום. זה קשור למנגינה הזאת שאנחנו מייצרים, והרווח פה הוא רווח ששווה, ולכן אתה מרגיש שיש איזון בצילום לגמרי. האיזון הוא מצוין, השימוש באלמנטים שיש בתחנה, אם זה באור, אם זה בקווים, משרת את הצילום הזה, ולכן אני חושב שהוא מאוד מתאים לסדרה הזאת. כן חסר עדיין חשיפה, זאת אומרת, משהו עדיין מאוד בהיר כאן, אין פה, צריך למצוא פחות או יותר את האיזון כדי לקבל את זה, אה, אבל זה ממש טוב, יופי של תמונה. אז גם זאתי וגם התמונה הזאתי לא רעה בכלל, גם תסתכלו גרפית איך אותם אלמנטים משרתים את המטרה להגיע אליו, זה עובד יופי. יופי, ממש, חומר על הכיפק בינתיים. תודה רבה. אמנון. ערב טוב. טוב, גם שלישייה, לא יודע, בדרך כלל אין לי שום בעיה לרדת על מה שצריך, אבל יש פה סדרה באמת נפלאה של 3 צילומים, זאת כהה מאוד, מאוד כהה, זה שאתם עושים אנדר לא הופך את זה ליותר דרמטי, אור דרמטי יוצרים, תמונה דרמטית יוצרים עם אור דרמטי, לא עם חשיפת חסר. זה יכול לקבל עדיין את הקהות שצריך וזה, ועדיין להישאר דרמטי, כי האור פה היה כזה. מאוד אוהב את הפורגראונד שיש כאן, ואת השימוש בכל הקווים האלה. הקווים עושים באמת את העבודה, ואני חושב שאלמלא הדמויות שהיו כאן, אז זה לא היה מספיק עובד, כי שוב, זה שיש רק את התפיסה הגרפית זה לא מספיק. אז גם השימוש באנשים וגם השימוש בזה, בצילום פה של המסך שיש כאן, אני חושב שמוסיף המון. רק לגבי החשיפה, החשיפה פה היא הרבה הרבה מעבר אנדר ממה שצריך, גם אם אתה אוהב את זה, זאת אומרת, פה זה גם מצוין, יופי. זאת אומרת, פה למשל, זאת החשיפה הנכונה. זה שהחלק התחתון יותר כהה זה בסדר, זה מה שצריך להיות, אחרת לא נבליט אותו. אז הקווים מאוד מדויקים, אתה מגיע למקום שאתה צריך להגיע. למה אתה מגיע? כי הוא יושב בדיוק במקום הנכון. אז אתה יוצר אזורים, הנה דוגמה שלא רק משחקים של אור וצל עשו את העבודה, מה שעשה את זה זה גם האלמנטים האלה שהתחלנו להסתכל עליהם ברחוב ופתאום אתה מוצא שימוש בהם. עכשיו, זה פנטסטי שאתה פתאום יכול ללכת ולהסתכל ממקומות אחרים ולמצוא את המסגרות החדשות האלה. לפני 25-30 שנה הם נותנים לעשות את זה, הייתי עושה את זה, אבל זה היה נורא ילדותי, ופה אני חושב שיש בזה צילום מאוד מאוד מדויק. יופי. גם זה, החיבור בין החצי הזה לחצי הזה, ואנחנו מדברים על השימוש בהשתקפויות, אבל מצד שני, לא לוותר על כל התפיסה של כל מה שיש כאן. אז קווים וחיתוכים, מנורה, ההבנה שאנחנו מסתכלים מבחוץ פנימה, זה אלמנטים מצוינים. אתה עוד פעם בחשיפת חסר. וחשיפת חסר לא אומרת, עוד פעם, חשיפת חסר לא אומרת יותר דרמטי. אני עדיין רוצה לבנים, אני רוצה אפורים, לא רוצה את זה מאוד קווי. זה גם לא הסגנון. במפגש הבא תעשו מה שבא לכם, בכיף. גם יהיה לכם את ההזדמנות לעשות משהו יותר אישי שלכם, עדיין עם מחויבות למשימה, אבל לתת לזה את האינטרפטציה שלכם בכיף. זה כהה מדי. אוקיי, יפה מאוד. תודה רבה. יהודה.
ערב טוב. אהלן. מהמם. טוב, עוד פעם, יש פה גם, אני חושב שסך הכל פה במקרה הזה ממש, אני כמעט בטוח שאין פה שום דבר מקרי לגבי החשיבה של איך אני משתמש בצורות הגיאומטריות הגרפיות שאני מוצא ברחוב לטובת הצילום שלי. זאת אומרת, זה כמעט די ברור במובן הזה. אז זה עובד באמת טוב, גם אני חושב שאתה יודע לטפל נכון בשחור לבן, תסתכלו מצד אחד יש לבנים נכונים, שחורים נכונים, מלא אפורים באמצע, אתם מסתכלים על היסטוגרמה כזאת, תראו כמה היא רחבה, תסתכלו כמה היא רחבה מ-0 ועד 255, זה אומר שיש מ-0 ועד 10 מבחינת זונים, המון המון אפורים בצילום הזה, זה כן חשוב. עוד פעם, התנועה פה היא תנועה שהיא נכונה, אין ספק שיש פה הפסקה, שאם היה נכנס כאן משהו זה היה מושלם. כן, יש קצת משהו בתמונות שאולי קצת מרכך את זה, אבל עדיין ברמת תנועה הייתי מעדיף עוד טיפה, וגם ברמת קומפוזיציה בהמשך, תזכור שאת הרווח פחות או יותר שאתה מסיים פה, זה הרווח שאני מסיים כאן, אם זה בעריכה, וקודם כל בזמן הצילום, ואם לא, אז בעריכה. אז תראה גם שכשהכל יותר מדויק, אז גם קצת מורגש החוסר הזה פה. אבל השימוש הגרפי והזה עובד באמת מעולה, זאת היא באמת הכי טובה לטעמי, וזה לא קשור למה עשו, מה נעשו, לא, אני לא מכיר עוד צילום כזה. זאת אומרת, יש משהו תראו כמה למשל העמוד הזה, עושה את הפרם הזה להרבה יותר מיוחד, לא יעזור כלום. החיץ הזה ביניהם, השאלות שאתה שואל את עצמך, זה עובד מעולה. עכשיו, אם אני מחליט להשאיר את החלק השמאלי, עוד פעם, מבחינת מבנה חסר כאן משהו. יכול להיות ששווה באמת קצת לנסות, כמה שזה נראה קצת יותר משעמם, קצת לחתוך אותו יותר, כי אחרת אתה נמשך לצד שמאל, שנכון אתה נעצר בעציץ, אבל העציץ רחוק מדי. השילוב הזה עם הקווים הוא מצוין. אם היה קצת יותר איזון, היה עובד יותר טוב. זאת אומרת, הדבר היחידי שחסר לי בפריים הזה, זה עוד טיפה איזון. היית צריך לדאוג לעמוד באמצע. אם היית מצליח לעמוד באמצע, זה היה מושלם. אבל עצם החשיבה ועצם התפיסה שלך היא על הכיפק, ממש נפלא. יפה מאוד. אני מבקש לשאול שאלה אפיקורסית לפני שאתה ממשיך הלאה. כן. תראה את התמונה בתחנת הרכבת שם. כן. אני זוכר שאנחנו עושים צילום תיעודי, ואני שואל, האם לא נכון בתמונה הזאת לעשות תיקון עיוות עדשה, כדי שהקווים, הקו של התקרה והקו של הרצפה יהיו מקבילים. העיוות הוא לא כזה דרמטי. אבל אתה רואה שזה הולך באלכסון, משמאל לימין, מלמעלה למטה. אז תסתכל שבדרך כלל העיוות מתחיל בקצוות, ולכן עצם זה שכבר הורדתי את הצד השמאלי כדי לאזן אותו עם זה, תסתכל שכבר כמעט ואין כבר את העיוות. זאת אומרת, יכול להיות שטיפה צריך ליישר את התמונה עצמה. אני הייתי בלייט, הוא מיישר ואומר, הקווים האלה שיהיו מקבילים. בעיקר ליישר. השאלה אם זה נכון גם בעיניך. לגמרי, רק ליישר לפי הקו הזה, אבל לא הייתי מתקן עיוות עדשה, אני נגד תיקונים, אבל זה מלכתחילה עונה על זה שאמרתי לכם שעדשות שהן אקסטרה ווייד הן עדשות מעוותות. אני אמרתי לכם את זה, זאת אומרת, עדשות שהן אקסטרה ווייד, הן לא עדשות שבדרך כלל צלם תיעודי יעבוד איתן. אנחנו נורא נמנעים מלייצר וואו דרמטי בצילומים תיעודיים. זה א' ב' של צילום תיעודי. אלי, למה התכוונת שאמרת לעמוד באמצע? לעמוד באמצע, לא התכוונתי שלעמוד, בצילום הזה? בין הכלב לאיש. לקחת עוד טיפה ימינה, כדי
אז תוכל להשאיר יותר מקום בצד ימין, וזה יתאזן לך עם הפריים פה. כלומר, אם היה עוד קצת פה בצד ימין, אז כשאתה עושה חיתוך, אז זה יכול להיות אמצע כמו שצריך. כלומר, אם הייתי יכול לעשות, נגיד שהיה לי רווח יותר גדול בראש שלו, אז הייתי יכול לעשות דבר כזה, וזה היה מבחינת מבנה הכי נכון, אם הייתי יכול להכניס את הראש שלו פנימה. בסדר? זה דווקא הכוונה. התכוונתי שיהיה פה חלוקה של שליש ושני שליש. כן, אבל מה יש בשליש השמאלי? את הקווים הגרפיים של המדרגות ושל הדלת. אבל זה פאטרן שיש לך אותו לאורך כל הדרך, הוא כבר לא משהו ייחודי. אם לא היה אותו לאורך כל הדרך והיה רק פתאום פה, אז זה יכל לאזן אותו. אבל אין לך, כל אותו דבר, זה כמו רקע אחיד. אין מצב כזה בעולם הקומפוזיציה שיש לך שליש, שליש ושליש ריק, זה לא קיים. לא אוקיי, תודה. קיים במבנה של פריים. תודה. גפן, משהו? רחל גפן. השם הפרטי זה רחל. אוקיי. טוב, גם, אני יש דברים שכבר אני לא רוצה לחזור עליהם, פה אני משער שוב החשיפה, אין פה את הפרופרטיז, אבל אני אגיד לכם מראש שזה חשיפת יתר, כי עוד פעם, עצם זה שאתה רואה פרטים פה, ועצם שאתה רואה פרטים פה, ואי שרופה, אז זאת לא חשיפה נכונה. המחשבה לעבוד עם האור כאן הייתה רק במחשבה שמאוד מזכירה את מה שפה לראשונה כאילו יש לנו, שיש פה את החיבור בין האזור המואר לצורות של המגדל הזה שיש ברקע. שם זה היה צריך לעבוד, כלומר פחות בצד השמאלי, יותר בצד הימני שמלביש את האלמנטים שיש ברחוב. שם זה היה עובד הכי מדויק. אפילו בחיתוך הזה, תסתכלו כבר כמה גרפי הצילום הזה מתחיל להיות. לרק זה, תשאירו את זה לסגנון אחר. אם אתם יוצאים ובא לכם לצלם בסגנון של לי פרידלנדר, תנסו לתת יותר דגש על האלמנטים האלה, למרות שעוד פעם, הצילום הוא על הכיפק, אני לא אומר לא. ופה שני צילומים גם מאוד טובים, פה קצת אפשר היה להתקרב יותר, כדי להדגיש טיפה יותר את הדבר הזה. אם אין פה משהו, אז חייבים טיפה להתקרב יותר. אבל כן, עוד פעם, המון אלמנטים שככה לאט לאט אתה מסתכל עליהם, על הציור על התמרור של האופניים למעלה, ואופניים פה ואופניים כאן. נכון, אני לא רוצה ליפול למלכודת הפשטנית הזאת של אופניים, אופניים, אופניים. לא בשביל זה אני צריך את לי פרידלנדר. התפיסה הגרפית היא החלק המעניין, זה איך אתה, במקום להתעלם מהעמודים האלה, אתה בא ולוקח וממסגר איתם פריים, אתה בונה איתם פריים. וזה הדבר היותר מעניין שהצלחת לעשות כאן, לא מעניין אותי האופניים ועוד אופניים. זה שהעמודים כאן מתחברים לי עם כל מיני דברים אחרים, זה מתחיל להיות מעניין. אז אפילו יותר כאלה, ממש העמוד עם הזה מתחיל להיות עוד יותר דרמטי. וגם כאן יש עוד פעם, זה לא משהו שצריך להרגיש איתו רע, שכבר האלמנטים בתוך הצילום הם אלמנטים שהם מעניינים. כלומר, כל המתומנים האלה והקווים האלה שיש כאן והחיתוכים האלה והדמויות שנכנסות ברווחים שדיברנו עליהם, אז זה כבר עובד. וזה צילום פנטסטי, ממש, עם הקצת רפלקציה הזאת שאתה מבין שאתה דרך החלון. אני רק העליתי טיפה את הקונטרסטים, שמת לב, כדי שהשחור יהיה עמוק יותר. את רואה את זה? כן. השחור פה פחות נכון, הוא יותר אפור. אני רוצה להדגיש את הקווים, אני רוצה להדגיש קווים. הייתי צריכה לחתוך את האיש מצד ימין? לא, לא. אוקיי.
דווקא כשהוא נכנס כזה בחצי, אני מגלה אותו, מבחינתי הוא על הכיפק, לא הייתי נוגע בכלום פה. אוקיי, תודה. יופי, הסדרה היא באמת טובה, אני חושב שבזאת אפשר לשפר את זה, אבל השימוש באלמנטים הוא טוב. חנוך, ערב טוב. יאללה. טוב, זה ראינו כבר מקודם כמה, אז אני לא רוצה לחזור על עצמי עוד פעם. כן, יש פה, הקווים פה מובילים לגמרי. קחו כולכם בחשבון את הנושא הזה של גם הקונטרסט שאתם משתמשים בו הוא קצת מאוד גבוה, אני לא יודע אם עברתם איזושהי הדרכה, פתאום שכולם מתחילים עם הכהה הזה, אבל הוא כהה, ולכן, לא יודע, אלא אם אתה רואה את זה במסך אצלך קצת אחרת, אז הייתי מבהיר אותו, ושניים, שוב, ברמה של תנועה, יש הפסקה מאוד גדולה בין הקבוצה הזאת לדמות האחרונה. שתיים, הייתי מצפה קצת גם לאיזשהו שינוי, או לתת דגש יותר על אחד מהאלמנטים, אולי ללכת להשתמש בקווים האלה, כדי לחלק את הפריים. אולי לתת דגש יותר לקווים למעלה. זאת אומרת, דווקא אולי לשבור את הסימטריה הזאת שהייתה שם, על ידי איזושהי קומפוזיציה קצת יותר מדויקת. אז זה גם אופציה שהייתי מנסה לחשוב עליה. זאת אומרת, זה כאילו מאוד יפה, אבל גם אפשר קצת לעשות איזשהו שינוי. תראה כמה שזה מעניין פה, עוד פעם, גרפית זה עובד מאוד מאוד טוב. הייתי שמח אם הייתה יורדת עוד טיפה למטה, הייתי עובד איתו. עכשיו, בניגוד לצילומים, עוד פעם, רגילים, שאתה אומר, רגע, אם היא יורדת כאן, אני רוצה גם משהו כאן, האיזון נוצר כבר על ידי המדרגות. ואז הדמות הופכת להיות מה שנקרא high catcher, משהו שתופס את העין, וזה פחות דרמטי לי שאין משהו שמאזן אותה בצד השני. ההיילייטס על העמודים, על כל המתחות האלה, מקשר בין האזור הזה לאזור שיש בחוץ, וזה דבר שהוא גם מאוד חשוב. אז בסך הכל זה צילום לגמרי שעובד לי. הצילום הזה בתפיסה של מה שעשינו מצוין, בגלל שוב שהאזור הזה שרוף, וזה שרוף, בגלל שבחרת לעבוד לפי הצל, הייתי מקצץ חלק מהאזור השרוף הזה. זאת אומרת, הייתי הולך על כמה שאפשר עוד טיפה לנסות לקצץ אותו, ואז תשים לב שאולי גם, סליחה, מה הוא עשה לי? ואז תשימו לב שגם החלוקה פתאום של הפרם מקבלת פתאום הרבה יותר דיוק. זאת אומרת, פתאום הצעדים והרווח הזה באמצע והרצועה של הכלב פתאום מקבל עוד יותר דיוק, עוד יותר בולט. אז על הכיפק. עכשיו עוד פעם, עצם זה שאמרתי לכם, אף אחד אני לא חושב שיש פה פרם אחד שמעתיק את העבודה של לי פרידלנדר. אתה יכול להעתיק סגנון, אתה יכול לנסות להתחקות אחרי, אבל אין ללי פרידלנדר שום פרם כזה. אז בסוף כל אחד יביא את עצמו בצורה כזאת או אחרת למקום הזה. אחלה, תודה. אור. ציפי אור מאיר. ציפי, דברי. כן, אני פה. פחות אני רואה פה נגיד את האלמנטים שניסינו לדבר עליהם, יותר צילום תיעודי רגיל שאני מכיר. האלמנט כמובן, אולי הדבר היחידי שנותן קצת יותר דגש זה הקוביות האלה של החלונות,
שאולי אם קצת חותכים את הרווח פה, אז זה אולי יהפוך להיות יותר מדויק. זה כאילו נראה לא הרבה משמעותי, אבל אני חושב שיש לזה המון משמעות. את עובדת עם מה שנקרא, עם מצלמה שנקראת point and shoot. החיישן שלהם מאוד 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 קטן, וכמעט בלתי, לא בלתי אפשרי, אבל מאוד קשה להשיג עומק שדה סלקטיבי. ולכן התמונה נראית לנו הרבה יותר שטוחה ממה שאנחנו רגילים לראות צילום כזה, בטח עם עדשה של 50 מילימטר, כן, 19, זה נחשב כמו 50 ומשהו, קצת מדביקה אותם טיפה לרקע. אז זה חלק מהציוד הזה, שהוא פשוט קשה להגיע איתו לעומק שדה סלקטיבי בצילום כזה. אני פחות מתחבר לצילום הזה. גם פה, כצילום בודד הוא צילום טוב, אבל הוא לא משקף את מה שרצינו לדבר עליו. אני חושב שכדאי לכם פשוט בזמן לפחות מסוים לייצר את ההתנסות. תחשבו שעוד קו אחד כזה היה מתחיל מכאן, והייתי מייצרת איזשהו חיתוך קצת יותר גס בצילום, שנותן יותר מקום למבנים האלה ולקווים. אז בסיטואציה כזאת אתה מרגיש שהשתמשת באלמנטים שיש ברחוב כדי להדגיש בסוף את התנועה שלהם. כשאתה משאיר את זה ככה, אז זה בסדר, יש להם צילום יפה או תנועה מעניינת, אבל פחות את השימוש ברחוב, פחות את השימוש באלמנטים האלה. גם פה, שזה קצת אקראי וזה באלכסון ולא, אז זה גם הופך את זה לפחות מדויק בתפיסה של מה שניסינו להגיע אליה. מספיק עוד פעם, אם אתה עומד ממול, לא משנה, אפילו ככה. ועכשיו הכל מתחיל להתעסק בצורה גרפית של הקווים ושל הקווים. אז אני בטוח, אי אפשר לא לשים לב בשימוש של הצורות האלה ובטקסטורות כדי בסוף להבליט אותה. כשזה פתוח ככה, זה מזכיר יותר סנפשוט ברחוב מאשר שיצרת איזה דיוק לפני. ואם אתם זוכרים, דיברתי איתכם על זה שאולי השוני בינו לבין צלמים אחרים זה שהוא ברוב הפעמים בונה בדיוק את הפריים גם אם לא יהיו בו אנשים. ואם נכנס מישהו, אז זה רק הבונוס אצלו. כלומר, קודם כל בונים את הפריים, ורק אז התחושה של הסנפשוט לא קיימת כל כך בצילומים שלו. אז מבחינתי הצילום הזה עם הכי הרבה פוטנציאל, קצת באיזה חיתוך אחר טיפה. תודה. בבקשה. אלכס. מבחינתי זאת התמונה הטובה, מכל הסיבות, נראה לי שדי ברור, זאת אומרת, גם מבחינת השימוש באמצעים הגרפיים שיש כאן, זאת אומרת, כל האמצעים פה, כולל הצורה של הבניין והשימוש בכל האלכסונים האלה, חלק סילואט, יש פה אובר עיבוד, שקצת מורגש, צריך לשים לב קצת שמאבדים. כל מה שהיה צריך זה להקעות את התמונה יותר, כדי שעוד פעם החשיפה, הבסיס שלה צריך להיות מכאן, הוא בכל מקרה יהיה סילואט, אז זה לא משנה אם הוא יהיה עם חשיפה כזאת או חשיפה כזאת, אבל את הרקע אתה מקבל בצורה יותר מדויקת. זה בהיבט הזה, לכן אני גם מאוד אוהב את הצילום הזה. פה כמובן אין פוקוס, אז אין צילום, אבל גם אם היה פוקוס, אין בו שום דבר שמאפיין את הסגנון צילום של לי פרידלנדר, אין בו שום דבר שמאפיין את זה. לפחות עוד פעם, זה לא אומר שזה לא צילום נחמד, אבל הוא לא מעניין בהיבט הזה.
אבל קודם כל אין לו פוקוס, אז אי אפשר להתייחס אליו. ופה כן נראה שיש איזשהו רצון לעשות משהו בסגנון, אבל עוד פעם, הוא מאוד לא מדויק. הוא לא מדויק כי זה לא במקביל. הקווים שכן מעניינים פה, כמו הצינור הזה חתוך, הקווים האלה באלכסונים, אז הקו הזה באלכסון, זאת אומרת, כל מה שצריך לעשות כשמוצאים משהו גרפי ברחוב שמעניין אותנו, לנסות לעמוד מולו, לחפש קווים ישרים, זה בסוף ההבדל. ההבדל הגדול בין צילום טוב לפחות טוב, זה הדיוק. הדיוק. הסתכלות על הפרטים הקטנים, זה ההבדלים בין צילום טוב. לפעמים אומרים, רגע, מה, כולנו מצלמים אותו דבר. איך אתה אומר שלא טוב שלי פחות טוב? בצילומים, באומנות בכלל, ההבדל בין טוב ללא טוב זה בפרטים הקטנים, בדיוק. אז חייבים להקפיד על הדברים האלה. דוד? ערב טוב. הלאה. טוב, אני אחזור לזה עוד פעם, זה כבר סך הכל דיברנו על הכיוון הזה, או שוב, חשיפה לא נכונה, אין פה את האינפורמציה, אבל כמו שאמרתי, אם בוחרים לעבוד עם האור, אז צריך למדוד מהאור, וכשמודדים מהאור זה אמור בערך להיראות ככה. הדיוק פה, לפחות במקרה הזה, הוא יותר במשחק עם האור, ופחות עם הרחוב, עם האלמנטים ברחוב. השימוש פה באופניים, אופניים בהחלט מעניין. עד כמה הרכב מפריע או לא, אני מבין שהמטרה זה שהגלגל כנראה יקשר בין הגלגלים, או טיפה לתת לו לעבור היה יותר מדויק, אבל הצילום הכי טוב חד משמעית זה. כאילו השתמשת בכל האלמנטים שצריך כדי לייצר את הצילום הנכון. כל האלמנטים שצריך, כלומר אפילו ההתייחסות פה למעלה, והקווים, והדמות במרכז, וכל מה שצריך בשביל לייצר דימוי מצוין. זה צילום פנטסטי הצילום הזה, יופי. טוב, תודה רבה. אלכס מגן. טוב. זה אולי יישמע לכם הכי מוזר, אבל זה הצילום שאני הכי אוהב מתוך כל הסדרה. יש משהו מאוד שקט ונקי בצילום הזה. זה מתחיל אפילו פה האפורים עושים לזה עבודה ממש טובה, אבל תסתכלו על הפיזור הזה של כל העמודים, תסתכלו כמה שזה מעניין הופך להיות. הדמות נכנסה לנו על הכיפק, עושה לנו איזו עבודה קטנה, עובדה, היא לא מפריעה לי שהיא לא עם הפנים אליי, כי היא לא הנושא. המשחק הזה פה עם הקווים, והמשחק הזה עם העמודים, הופך את זה לממש ממש נקי. אני מאוד אוהב את הצילום הזה. יש פה איזשהו סוג של מחשבה בכיוון, אבל עוד פעם, גם הטיפול פה לא טוב. לא יודע אם אתם רואים את הפרצוף שלה, זה נראה מוזר, כאילו, זה נראה כאילו השתמשו בהיילייטס עד הסוף, שהורידו אותו או משהו, כי זה נראה לא נכון. אני יכול להעיר משהו? כן, בטח. התמונה הזאת מצא חן בעיניי, גם כשצילמתי ועוד יותר כשראיתי, זה שהתמרור השמאלי נראה לי כמו דבוק לבניין, אם תסתכל. זה, כן. הוא נראה כן. ממש כאילו הוא חלק מהבניין. כן. וזה מצא חן בעיניי. לא, עוד פעם, אני אומר, כאלמנט, כפרם כללי, הוא מתכתב לגמרי עם מה שדיברנו. קצת העיבוד פה הוא פחות מעניין אותי, אבל גם אתה, מבחינתי זה רף גבוה, ועכשיו ברור. אני צריך לחפש משהו שהוא שונה. טוב. גם פה למשל, רק קצת יותר אומץ בחיתוכים שלכם, כדי להדגיש את מה שאתם מצאתם
שיכול להיות מעניין. כלומר, קח את הצילום הזה, כן, תחתוך אותו באופן נגיד כזה. אפילו, אתה יודע מה, עם הקו הזה פה הוא נפלא. ואתה, אין דרך להתעלם עכשיו מהבחירה באלמנטים האלה. אין דרך, תסתכל את ההבדל בין זה אני לבין... בעצתו של מאיר כבר חתכתי, אבל כנראה לא חתכתי מספיק. אוקיי. מאיר הציע לך בדיוק מה שאלי הציע לך. כן, אלי, אני ממש מבסוט מההערה שלך. ממש חתכתי, אבל לא נהניתי מספיק. לשמוע. כלומר, המחשבה בחיתוך היא לא יותר מעניינת, יותר ברור, זה עוזר גם בתנועה, אבל להדגיש את הבחירות שלכם. אני מדגיש שהתכוונתי להשתמש בקו הזה, התכוונתי להשתמש בקו ההוא. זה מה שאני רוצה שתסתכלו. תפקס אותי ישר לתוך הסיפור הזה. יש לך את כל האלמנטים פה שעושים את התמונה, היא תופסת לנו את העין ישר. רק תוביל אותי יותר מדויק. זהו. הבנתי. טוב, תודה. אבל יופי של סדרה, אני בעיקר אוהב את זאתי ואת האחרונה. יונה? כן. מהמם. טוב, קודם כל תשימו לב שזה מאוד דומה בכיוון של מה שדיברתי עליו בחיתוך שלי מקודם, של לתת את השני שליש ושליש, ומה שהיה חסר קצת אולי בצילום ההוא זה שהיה הרבה foreground רקע, אבל עכשיו ממלא לנו אותו אנשים. עדיין זה קצת קשה לי עם השרוף מדי ברקע, כי זה מושך את העין פשוט. אז גם שעובדים בשחור לבן צריך עדיין לחשוב אור וצל עם כל הכבוד לזה שלבן בשחור לבן, אובר בשחור לבן הוא רק לבן. עדיין צריך לקחת את החשיבה הזאת, אני לא מצלם מישהו בצל על רקע בהיר, זה לא עובד כמעט אף פעם. אבל אין ספק שהמבנה של הפריים פה באמת באמת עובד יותר טוב. אני נגד טיפולים, אבל יכול להיות קצת להוריד את ההיילייט, זה היה פותר אולי חלק מההבדל, ממה שיש כאן, אבל צילום פנטסטי. כנ"ל זה, רק עוד פעם, אני חושב האנדר מדי מוריד המון המון פרטים שכן, עוד פעם, אני לא יכול לתקן את זה בצורה נכונה, כי זה לא התוכנה, אבל אני עדיין רוצה גם ליהנות מהחלל עצמו, ולא רק התפיסה, רק הקווים האלה שהובילו. זה בסדר, אולי כן, אולי אני טועה, אני לא יודע. אבל אני חושב עדיין שצריך להיות קצת יותר בהיר, לא קצת יותר בהיר, הרבה יותר בהיר. אל תבנו רק על הדרמות האלה, יש מעבר לדרמות, צריך להיות פה צילום עם פרטים, אני רוצה לחבר את זה גם למקום, אז זה קצת כאלי מדי. ופה יופי של מחשבה, ושוב, אם לא יסתדר לך בזמן הצילום לבנות קצת קומפוזיציה יותר מדויקת, אז אחר כך לעשות את זה כאן, וכמובן ליישר לפי הקו הזה, לפי הקו של הכביש או של הקורקינט, לנסות לאזן את זה. עכשיו, למה אני מאזן משמאל לימין ולא הפוך? כי עדיין אני רוצה לשמור על האלמנט הזה, ועכשיו תשים לב, תראה איזה איזון יש, ימין, שמאל ואמצע, וזה עובד מעולה. אם היית לוקח את הקומפוזיציה בדיוק הפוך, זה לא היה עובד. כלומר, אם הייתי מוריד את העמוד בצד ימין, אז היה חסר פה איזשהו איזון. היית צריך עדיין משהו פה בצד שמאל כדי לאזן את התמונה. אז המחשבה לקחת את זה ימינה, אני חושב שהיא נכונה, ותיישר את הקו, וזה צילום מעולה. מעולה. ופה חלק מהדרמה כאב בעיר נוצר בעצם זה שהספסל נמצא באזור המוצל, והרקע באור נוצר בגלל שהאור הוא דרמטי, ולא בגלל דרמה שנוצרת על ידי חשיפה. יפה מאוד. תודה. שלום. כן, פה.
טוב, ראשית זה מאוד מאוד אפור, אני לא יודע איך אתה ממיר את העבודות, אבל הוא מאוד מאוד אפור, אין בו, הוא צריך להיות חי, בטח פה הוא כאילו קצת אפור, לא קצת, אפור מאוד. שתיים, כן, החשיבה פה על שניהם עובד לא רע בכלל, הייתי מוריד עד לעמוד את הפרם מכמה סיבות. אחד, תסתכל שעכשיו, קודם כל זה עובד מצוין, גרפית. אני לא נמשך יותר מדי לשם כשהיה לי שטח גדול מדי. אז פתאום כל הקווים האלה מתחילים לקבל הרבה יותר דיוק. את החשיבה שלך הייתה נכונה פה, ברור שזה, אם זה עובד, זה הבייס. אבל עדיין יש עוד המון אלמנטים שצריך להתייחס אליהם. ואני חושב שבין זה לבין זה, הדיוק, עוד פעם, הוא זה שיעשה. במקרה הזה אני חושב שאם אתה חותך, שאני נגד חיתוכים, לא הורדתי משהו שמשנה את המהות של הצילום. ולכן לא אכפת לי להוריד מהצד השמאלי, ופה אתה מקבל פרם שיש קומפוזיציה מדויקת, שכשהכל נקי מתחילים להתייחס לכל פרט. אחלה. זה לא מדויק, זאת אומרת הדיוק הוא עוד פעם זה שהוא עולה עליו לא נכון. תראה איזה יופי, התמונה פה והתמונה פה הן עובדות טוב, ואז מה שצריך זה רק פה ברווחים שיהיה איזון מדויק, וגם האפור הזה יותר מדי אפור, פחות שימוש באלמנטים, זה יותר לצילום רחוב רגיל, הייתי כן מנסה לעשות משהו שונה. אתה עובד על מהירות שהיא טיפה נמוכה בשביל לצלם תנועה של אופניים, או אמרנו 320 זה מהירות מינימלית לצלם תנועה של אנשים. ברגע שמתחילים להעריך טיפה את אורך המוקד, המצלמה שלך היא לא פול פרם, היא כפול 2, נכון? כן. זה half frame. אז זה בעצם 50 מילימטר. 50 מילימטר, אתם זוכרים שאתם מכפילים את אורך המוקד, אז גם התנועה נהיית יותר, צריך מהירות יותר גבוהה. את 50 מילימטר, היה צריך לפחות 1/500 כדי להקפיא את התנועה פה של האופניים, ושלא תצא לי, אתה מבין, זה לא מריחב, זה פשוט איבדת את החדות. אני משער שכן, העמוד הזה והעמוד הזה הם אלמנטים שעבדת איתם לא מספיק מעניינים. לא מספיק מעניינים לדעתי. אבל הצילום הראשון יפה מאוד. תודה. דן ראינו, דיברת על נכון? דן, ראינו. של אסתר. אסתר. ערב טוב. ערב טוב. עוד פעם, אני לא אחזור, זה הכיוון שדיברנו עליו, אני שמח שהתחלת להכניס את החלק הזה. הוא היה צריך עוד טיפה, הבעיה שלו זה הקסדה שמכסה לו קצת את הפנים, והדבר השני זה שאין לך את המסגרת של השחור. כלומר, נכנסת למלכודת אור, וצריך להסתכל עליה תמיד מבחוץ. תזכרי את זה, כי חלק מהתפיסה הגרפית זה שיש לך שחור משני הצדדים, ואז יש לך משהו. את כבר מתחילה את הפרם ישר מהבהיר, ולכן החשיבות של המלכודת אור היא קטנה יותר. אוקיי. המדע פה לא המדע שלהם, המדע שיצר פה בין כל האנשים יוצר יופי של תנועה בפנים, פחות, אבל עם אלמנטים שניסינו להתייחס נגיד על לי פרידלנדר, פחות אלמנטים גרפיים שהייתי רוצה שתשתמשו בהם. אבל כצילום הוא צילום מאוד טוב. זה באמת, פה כבר מתחיל להיות יותר מדויק, אני חושב, כל המחשבה על כל מיני ריבועים ואלמנטים שנכנסים לתוך התמונה, כולל התמונה עצמה, התמונה שיש בפנים, אין ספק שזה מוסיף. הנה, תסתכלו למשל כאן, הרווח הגדול ביניהם הוא לא כזה נורא, כי יש מי שמתווך ביניהם. יש כל מיני מסגרות שמתווכות ביניהם.
ולכן זה לא נורא מבחינתי, זה עובד לא רע. אחלה, תודה. תודה. הדר? תמשיך איתו, הוא לא ביקש שום דבר. יראה בהקלטה, אני חושב שהוא איננו. אוקיי. זה קצת קלוז-אפ מדי, פחות האפיון של מה שדיברנו, כלומר, היו פה כל כך אלמנטים גרפיים יפים, אז היה אפשר להשתמש בהם קצת יותר. וגם פה חשיפת יתר, שלא נובעת מהחשיפה עצמה, אלא כנראה עיבוד לא נכון, כי הוא ניסה לפתוח, או שיראו יותר צל, אז זה שרף כמובן את זה. זה חייב להיות הרבה הרבה יותר מדויק בחשיפה, זה צריך להיראות ככה. ומי שלא מתחבר לזה, אז זה לא עובד לו, נכון? הכל טוב. ישראל? אני גם לא בטוח שהוא איתנו, אבל תן ביקורת על שלושת הראשונות. הזדמנות להגיד שאת הרביעית צריך היה למחוק, ונא לא להעלות יותר משלוש. ומי שמגיש תמונות בגודל כמו שישראל הגיש... אי אפשר, קשה לראות את לא, האיכות. אני רוצה להגיד לכולם, אלי, שמי שלא מקפיד על גודל הגשה של גובה 2160, שלא יתפלא שהתמונה שלו מכסה תשיעית מהמסך. אז זה באשמתו המלאה של מי שעושה את זה, מזלזל בהוראות, זה התוצאה. תמשיך בבקשה, אלי. הכיוון היה נכון, רק צריך לחתוך את זה קצת יותר מדויק, כי זה מאוד יפה. יופי. זה לגמרי לקחת ולהשתמש באלמנטים של הרחוב, אני חושב שזה יצא יפה מאוד. קשה לראות את הפרטים לגמרי, אבל כמו שאמרת, זה חלק מהבעיה. יופי. חנה? גם חנה לא ראיתי שהיא התחברה, אבל היא תראה בהקלטה, אז תספר לה. הצילום הכי מעניין זה הצילום הזה, חד משמעית, ממש אני אוהב אותו. יופי, איך גם העמוד וגם הצל שמחלקים בין שניהם עובד פשוט מצוין, ממש עובד טוב. התמונה מאוד כהה, לא הייתם משתמשים בהיסטוגרמה כזאת באמצע היום, כן? אז זאת אומרת, אם לא ברור לכם אם זה כהה, תסתכלו מדי פעם על ההיסטוגרמה ויתראה לכם, כל הצד השמאלי זה כהה. זאת אומרת, המון אלמנטים פה הם כהים, ולכן צריך לטפל בזה, שאני חוזר עוד פעם, החשיפה היא נכונה. זה פשוט עיבוד לא נכון, יש איזושהי הרגשה שאם מקים את התמונות, זה יהיה יותר דרמטי, אין פה לבנים, שחורים אטומים, זה לא נכון. אבל יופי של מבנה ויופי של שימוש בקווים. אני חושב שאותו דבר קרה כאן, רק שכאן קצת טיפה דחוס מדי. לפתוח טיפה, להשתמש עוד קצת במסגרות. החיתוך ברגליים פחות נכון. אוויר טיפה. אל תשכחו להסתכל קודם כל גרפית, ואז לצקת בפנים את הדברים. כן, פה למשל העמוד מפריע לי והוא לא מוסיף. זאת אומרת, ראינו כמה מקרים איך העמוד כן תרם, ופה במקרה הזה העמוד לא מאזן, והוא במובן מסוים רק מפריע, אז זה פחות נכון לי. עופר ביקש להעביר אותו לסוף, אז אתה עובר לאיינהורן, מעליו. נחמן. אנחנו מדלגים על הפסקה, נכון? כן. בסדר? של? נחמן. נחמן. היי, זה טוב. טוב. טוב, קודם כל זה מדליק שהצלחתם להוציא מהדבר הזה כל כך הרבה פעמים טובים, כי את צריך לדעת הרי גם לזהות בסוף מקום שכמו שיש צלמים שיודעים לבחור או בוחרים את השעות צילום שלהם כי הם יודעים שהאור בסמטה בשעה הזאת יותר טוב, או כמו
אתה נעצר מול גרפיטי מסוים, אתה אומר, הגרפיטי הזה מעניין לי, אני אחכה שמשהו ייכנס. אתה יודע לזהות. אני חושב שחלק מהדברים הכי חשובים שיש אצל צלם תיעודי זה לדעת לזהות הזדמנות לצילום טוב. לדעת לזהות את ההזדמנות לצילום טוב. וכשזיהית אותו, איך אתה מוציא ממנו עכשיו את המשהו הזה? עכשיו אני חושב ספציפית הלוקיישן הזה היה זיהוי נכון, בטח לגבי הסגנון צילום הזה, אבל אתה יודע, כשיש צילום טוב זה כבר לא מעניין זיהוי, סליחה, אם זה בהכוון של לי פרידלנדר או אלכס ווב או קרטיה ברסון או ווטאבר, זה לא משנה כבר, יש צילום טוב. הצילום טוב במקרה הזה גם עונה גם על כל הדברים שדיברנו, כן? תסתכלו כמה אלמנטים יש פה בתוך הצילום שמייצרים תנועה, שמייצרים מיקוד, שהשימוש בהם בכל אלמנט הוא פנטסטי, מהעיגול הזה של ה-15 קילו שכאילו ממשיך ככה את כל התנועה של הרגליים שלה והעמוד שחותך אותה, אבל כל דמות ממוסגרת בתוך יופי של צי, והקו הזה שמוביל תנועה, כאילו הגילוי של כל פעם משהו אחר עובד מצוין כאן, ממש טוב, אז צילום מאוד טוב. זה קצת פחות, עוד פעם, גם אין פוקוס, גם יותר מדי צלמים ברקע, העמוד פה קצת מפריע לי, הוא לא תורם, פחות עובד לי, וזה עוד פעם משהו שראינו, ואני חושב שכן פתרת את זה בזה ששוב, חתכת את זה כאן, אם היא הייתה מתקדמת עוד טיפה, זה אפילו היה יותר טוב. אבל בסך הכל החיבור הזה עם הקוביות עובד לא רע. אוקיי, תודה רבה. כיף. יעל? כן, אני פה. איזה יופי. טוב, גם, אני חושב שזה, מבחינת הרעיון, אז הרעיון פה עם כל העמודים עובד מצוין, הדיוק לא עובד נכון. החיתוך של הרגליים, להשאיר קצת יותר אוויר, אז זה משהו שחסר לי, אבל האלמנטים פה הם אחלה. זה הכי טוב מתוך השלישייה הזאת. שוב, קצת כאלי מדי. כאלי מדי צריך לפתוח אותו. צריך להשתמש עוד פעם בתוכנה קצת יותר נכונה לעשות את זה, אבל עכשיו כבר יש התעסקות גרפית בצילום, וזה עובד לא רע, ממש. אבל הוא היה כהה מדי. וגם פה ראינו דימוי דומה מקודם. יש מקומות שבהם הייתי קצת נוגע בהם, זה הקו השני, שהוא לא צריך אותו, זאת אומרת הייתי נוגע עד לקו הזה, להשתמש במסגרת הפנימית הזאת, שתעבוד ביחד עם המסגרת כאן. אבל שוב, יש פה המון אלמנטים גרפיים כל דבר פה כמעט עובד עם השני. אני לא יודע אם זה קשור למספרה שהיא מאוד מיוחדת ויש בה, ואולי אסתטית מאוד, אבל בסוף, מסתכל על הצילום, אתה מסתכל על המסגרת הזאת, עם המסגרת הזאת, והתנועה של הקו כאן, והעיגול הזה, זאת אומרת, יש פה המון אלמנטים גרפיים שהשתמשת בהם כדי בסוף שנוכל לראות את הספר שם. אם את יודעת איך להשתמש קצת בטיפה לסמן רק את האזור הזה וטיפה להוריד שם את ההיילייט, זה יגנוב פחות את ההצגה מבפנים. זה הדבר היחידי שהייתי משתמש בו. אבל סך הכל, יפה מאוד. לא רע. תודה רבה. מאיר. עדיין כאן. תשמע, מאוד מדויק, העיבודים הם פחות טובים, זאת אומרת, העיבוד הזה הוא לגמרי לא נכון. יש דבר כזה שנקרא עיבוד ליין,
כן? עיבוד קווי. ככל שאתה מחפש לעבוד יותר קווי, אז אתה מייצר קונטרסט מאוד גבוה, אתה נשאר כמעט בלי אפורים. וכשהולכים לכיוון הזה, אתה קצת מוציא את הרוח של הצילום התיעודי, ואתה הופך את זה ליותר גרפי. עכשיו, יש פה גם צילום תיעודי טוב. הוא צילום תיעודי טוב, הוא מדויק. השחורים כאן לא השתנו, ואם אתה רוצה לסמן רק את הפסים האלה ולתת להם highlights, אתה יכול, אבל לא על חשבון כל הרקע, שכל הרקע נשאר שרוף. יש לך צילום כל כך מדויק, אפילו אם אני סתם אייקה אותו בתוכנה שהיא זבל, זה כבר יהיה הרבה יותר מדויק, אבל אי אפשר, אני לא יכול להוציא אפורים מדבר כזה. אז העיבוד פה צריך להיות, כי הדיוק פה הוא ממש עובד, ממש עובד. רק תתקן את הפריים הזה, אני מקווה שיש לך את הרוב שלו. בוודאי. גם אני כאן. חשבתי שטוב להגדיל את הקונטרסט, אבל אני מבין, מקבל את מה שאתה אומר. יש פה פשוט הרבה פרטים, אתה... גם, אז חבל. הצילום הזה גם, ראינו משהו בסגנון מקודם של מישהו, הדבר היחידי ששוב, זה משהו שתצטרכו, שהוא בין החיבור של הבנה טכנית לתפיסה גרפית, שברור לי שאם אני מדדתי את החלק המוצל, אני מסיים את הפריים שלי פה. פה אני מסיים את הפריים שלי, אני לא נותן לעין להימשך לאזור השמאלי. ואז גם החיבור הזה בין כל האלמנטים עובד מצוין. אבל תסתכלו כמה העין נמשכת לצד הזה. ואין בה שום יתרון להכניס אותו, כי הוא גם ככה שרוף. אז פשוט להוריד אותו. מקבל. פנטסטי, זה עובד מצוין, ממש מצוין, יופי. יופי, בין שני העמודים האלה והקווים, והוא משלים את זה. אם לא היה אותו, אני לא יודע איך זה היה עובד. לא היה. אבל הוא קיים כאן, ואפילו תמרור האדום עושה עבודה טובה, מעולה. יופי, אחלה סדרה גם. תודה. אני נראה לי מאכזב אותך, מאיר, שאני היום לא יורד על כולם. אני אעמוד אבל בזה. באמת צילומים טובים. איפה שצריך אמרתי, אבל זה ראינו, אני חושב. כן, כן, ראינו הגיורא, אבל לא ראינו. ערב טוב. היי. וואו, איזה אור יפה. תסתכלו, זה העיבוד הכי טוב עד עכשיו שראינו של שחור לבן. תסתכלו איזה קונטרסט יפה, ותסתכלו כמה אפורים, שזה קשור גם באור, אבל גם קשור בעיבוד. ראינו שהיה לכם לפעמים תוצאות נפלאות, אבל הרסתם אותו בעיבוד. אז העיבוד פה הוא נפלא. ושוב, בדרך כלל זה לא הייתה תמונה שהייתי נעצר בה. אבל פתאום אתה מסתכל על זה ואתה אומר, וואלה, איזה יופי זה גרפית עובד. זה פשוט נפלא. ואז פתאום גם הוא ממלא את החלל בינו לבינו, והוא מחלל את החלל בינו לבינו, פשוט נפלא. הנה, לזהו, סוף סוף. כן, אחלה שינוי של חשיבה, של איך אפשר, וגם תסתכלו על התנועה של האנשים כאן ברווח, אפילו הכלב סוגר את הפריים כמו שצריך. דווקא זה סגור לי מדי. הייתי קצת רוצה עוד טיפה פתוח. אני מבין את הפריים, הוא עדיין פריים טוב, אבל הוא קצת סגור לי. אבל הסדרה פה היא פשוט נפלאה, יופי של סדרה. גם העיבוד, גם הצילומים, מקסים. תודה רבה. טוב, כן, ערב טוב. ערב טוב.
אני חושב, עוד פעם, חוץ מהצילום הזה, שפה באמת יש התייחסות לגרפיקה ולמקום, אני חושב שבשני אלה יש פחות, ומצד שני, שניהם צילומים טובים, זאת אומרת, הם צילומים שהם כן מעניינים, יש תנועה, אנשים, הרווח ביניהם, הכל עובד לא רע, חשיפה פחות, אפשר קצת להכות את התמונה, אבל זה וזה צילומים, אתה יודע, זה טיפוס מדליק, אי אפשר להגיד שצילום הוא לא טוב, אבל הוא פחות עובד מבחינת, אם היינו רוצים לנסות לדבר קצת על החיבור הזה עם הרחוב, ואיך אנחנו משתמשים באלמנטים של הרחוב כדי לייצר שפה אחרת, אז אין אותם בשני הצילומים האלה, הם יותר צילומי רחוב רגילים, צבע, לא? טובים, מה? צבע היה מוסיף פה. יכול להיות, כן. אז אני אומר שבאופן כללי זה פחות עונה על הסיור עצמו. פה אתה רואה כבר שעוד פעם, דיברנו על עצם החיתוך, גורם לי לחשוב ולהסתכל על מה שאתם רוצים שאני אראה. אז כשאתה נותן לי 2/3 מהפרם, אפילו יותר מ2/3 מהפרם, את כל הריבועים האלה וכל ההשתקפויות, אני מסתכל עליו, ואז אתה נהנה מזה. הוא סוגר את הפרם על הכיפאק. אז אפילו המאווררים פתאום מתחילים לעבוד טוב, אז בהיבט של הסדנה זה עובד יותר נכון, מבחינה צילומית, שני צילומים לא רעים, אבל הם לא עונים לא יכול לתת עליהם את הביקורת של לי פרידלנדר. תודה רבה. אין בעיה. איציק. כן. כן, הנה, אתם רואים, תסתכלו, עוד פעם, אני שמח שדווקא חיכית שהיא תיכנס פנימה, ובמקום שהיא מקבלת אור, היא הופכת לצללית על הרקע הבהיר. אז היא הופכת גם לאלמנט גרפי. עכשיו, אני מאוד מבין את הרצון להכניס גם את זה, כי זה גם גרפי עובד לא רע. הבעיה שזה שנכנס לך פה צלם, אז לצערי צריך להעיף את הצלם הזה החוצה, ולנסות קצת להרים את זה למעלה, כי הבניין הוא האלמנט החשוב, זאת אומרת, הוא האלמנט שהופך את זה, עוד פעם, לא לאלכס ווב, אלא למשהו אחר, להתייחסות לסביבה, כן, התנועה, הקווים, החיבור הזה עם הבניין עושה את זה מצוין, אבל בעיקר אני חושב, זה שהיא עברה לך פה על החלק הבהיר, עדיין אני חושב שאתה קצת בחשיפת יתר, כן, לא טעיתי, הנתונים הם נכונים, רק במקום 200 יש לך 400. אז את הפער הזה, אם תסגור מחדש של תחנה, אז ראי בכל מקרה שחורה, רק מה שאתה תקבל זה פרטים יותר והפרדה אפילו יותר יפה בין שני האזורים. כלומר, גרפית אתה תקבל תוצאה יותר טובה אם תחזור לאפס. כן, ברור. בסדר? דבר נוסף, קצת מניסיון, תן עוד קצת אוויר פה, כדי שהמעבר ללבן, או לחלק הבהיר, יגיע מאזור תחום בצל. ככל שהאזור יהיה יותר תחום, אז היא תבלוט יותר. בסדר? ואם היית משאיר עוד קצת צל פה, זה היה עובד יותר טוב. כן. וגם זה ממש גרפית, כלומר, עוד פעם, גם הקווים וגם הרפלקציה, זאת אומרת, שני הדברים שמשלבים קצת את מה שדיברנו על לי פרידלנדר, עובדים פה יפה מאוד, וגם אפילו אתה במובן מסוים שאתה נכנס כאן, קצת וגם אני, כן, קצת לפתוח טיפה יותר אולי את הצל באזור הזה קצת, כדי שיבינו עוד טיפה פרטים כאן, אבל גרפית זה מאוד יפה, מהקו הזה של העץ, החלוקה של העמודים, הכדורים, ממש עובד יפה. ובמובן מסוים גם זה, תסתכלו עוד פעם, חלוקה, האלמנטים, זה מה שאני מתכוון, תנסו להשתמש באלמנטים. אני אתן לך דוגמה קצת יותר קיצונית. ככה אני מפסיד אבל את העמוד ואני לא רוצה. אבל באופן כללי,
תראה את השפיצים האלה של הצמח פה, בסדר? תסתכל אם היית מתקרב נגיד אליהם יותר, והם היו הופכים להיות יותר גדולים. אתה כבר מכיר צילום, תנסה לדמיין מה היה קורה אם היית מתקרב פיזית אליהם, עם אותה עדשה. ואז המשחק הגרפי של הקווים האלה, עם הקווים האלה שיש לך פה בחלון, תחשוב איך הם היו עובדים ביחד. כמו זה הובלת עין. ממש, כן. אחלה, יפה מאוד. תודה רבה. כיף. בני. לאה. הגעת ללאה, איזה. לאה בניה. ערב טוב. סליחה. כן, אהלן. אוקיי, בהתחלה את זה לא כל כך הבנתי את הרעיון, אבל פחות איך אנחנו, כאילו, כלי פרידלנדר מתחברים לזה, אז לזה פחות התחברתי. אבל שני אלה, אחלה הפתעה, ממש יפה. זאת אומרת, קודם כל ממש לשים לב איך שוב תפיסה גרפית מובילה את העין, והשימוש פה בכל האלמנטים ממש עובד מצוין. עדיין קצת טיפה לבעיר, אפשר טיפה קצת להקות, לא יותר מדי, כדי לא להיות יותר מדי כהה, אבל את מאוד קרובה בחשיפה למה שצריך להיות, וגם הצילום הזה מאוד מפתיע, כלומר, תסתכלו איזה יופי כל הקווים האלה שיורדים עכשיו מכאן, הוא מתחיל משמאל פנימה, הם חוזרים, התפיסה הגרפית פה היא מאוד מאוד יפה, ממש יפה. אז יש לך פה את שני אלה שעובדים טוב, הצילום הראשון קצת פחות. אוקיי, תודה. כיף. אסה, אני חושב שגור לא איתנו, אבל הוא יראה את ההקלטה. אוקיי. כדי שזה יעבוד גרפית קצת יותר טוב, הרווח בין הקצה פה לבין הבניינים שאמורים להיות האלמנט המחבר, הם קצת רחוקים. עכשיו, איך אתה מקצר את המרחק ביניהם? אתה הולך יותר שמאלה. אתה הולך שמאלה עד שהם מתחברים לך בצורה גרפית, לכן אין דבר כזה, רק אני עומד, יש אור, מצלמים, יש רק זה, לא. צריך עדיין למצוא איך מחברים את כל הדברים יחד. ברמת החשיפה היא טובה ועובד לא רע. גם פה, כן, נגיד זה אני הרבה יותר מתחבר אליו שברור שיש פה כוונה להשתמש בכל הקווים האלה שמובילים ישר את התנועה. אז זה עובד באמת לא רע. יופי. קצת עדיין, אני מבין שפתאום אולי הדבר העיקרי שאני מתחיל קצת להבין שאתם בוחרים קצת יותר כדי להבליט את הפסי תאורה האלה. אז ברור שככל שאני מכה, אז בוא נכה ככה, וזה יהיה לנו רק פסי תאורה, אז כאילו, אני חושב שצריך למצוא את השביל באמצע, שמצד אחד אתה מקבל עדיין את הפסים, והפסים האלה יופיעו תמיד, הם בולטים יותר כשהרקע כהה, אבל אל תשכחו שיש גם אנשים כאן, יש גם דמויות שצריך לחשוף אותם, אנחנו רוצים לראות הבעת פנים, רוצים לראות משהו, אם זה היה רק גרפית, אז לא צריך אותם. למשל פה, אין בעיה שזה יהיה לפי ה-highlights. למה? כי האנשים פה אין להם את המשמעות. המשמעות פה באמת היא תפיסה של הקווי אור האלה, ואז באמת גרפית זה עובד יותר מעניין שזה ככה. כשיש לך בסוף את האלמנט של הנוף האנושי, אתה חייב לעמוד איתו, אתה רוצה לראות את הבעות פנים שלו, אתה רוצה לתת לו את הפוקוס. הקווים הם חלק מהתפאורה. במקרה הזה, הרקע עכשיו הוא חלק מהתפאורה, והקווים הם הנושא. אז התאורה פה בהחלט מתאימה לזה. אבי. כן.
טוב, בגדול אני מאוד שמח על השימוש הזה, שהוא כזה, אבל 24 לאורך זה כאילו עיוות של עמוד. זה ממש מעוות, זאת אומרת, מוציא אותך לגמרי מכל פרופורציות, וזה נראה יותר התעסקות עם העיוות מאשר עם הצילום. אז אני חושב שזה קצת יותר מדי, גם 24 וגם לאורך פחות עובד לי, אבל אני מאוד אוהב את השימוש הזה בחיתוך הזה, שיש קווים פתאום שממשיכים למטה, ולשנות את כל המבנה הקלאסי הזה של מה שראינו בעין. מאוד אוהב את הצילום הזה ביחס למה שנגיד ראיתי מקודם, את כל הסט עליהם, כי כשאתה מסתכל עליהם נקי, אז גם פתאום אתה מתחיל להסתכל על כל המסגרות האלה. אז יש בזה משהו גם, לא יודע, מאוד אנושי ונחמד, המגע הזה שלו. יכול להיות שאת הפוקוס היית שם שם, היה עובד אפילו עוד יותר טוב. למה? כי בכל מקרה, לא רואים פרצופים שלהם. 2, כששמים את הפוקוס מקרוב, קשה להגיע לחדות ברקע. אם היית שם את הפוקוס ברקע, הם 99% היו חדים, גם אם הצמצם הוא פתוח. כן, התלבטתי בצילום איפה לשים את הפוקוס. הפוקוס היה צריך להיות שם. הם גם יותר מעניינות במקרה הזה, זאת אומרת אז גם הקווים היו מקבלים יותר עניין. טוב. וזה, אני מבין את העבודה עם העמודים, אבל אתה מסכים איתי שהרווח פה הוא לא... בין המפגש הזה שיש כאן, ועד למפגש הזה כאן, חסר משהו בדרך. בסדר? תסתכל נגיד מהי קומפוזיציה נכונה. קומפוזיציה נכונה, כמה שזה, בחיים לא הייתי עושה דבר כזה בחיתוכים, כן? אבל זה קומפוזיציה נכונה, גם לא, כי יש עכשיו פה רווח גדול, אבל זה משלים. עכשיו אתה תראה כמה אתה מתעייף עד שאתה מגיע לשם, כי הוא סוגר את הפריים. מה קורה פה? ואם חותכים קרוב אליו? איפה? אליו? זה לא עוזר, יש עדיין את הרווח הגדול הזה. כן. והעמודים, הרמזור, העמודים לא מספיקים להשלים את זה, כי מייצרים? יש פה, לא מספיק. בגלל שיש פה צפיפות שלהם. הכל שיושב בשליש אחד של הפריים ושליש המרכזי ריק. טוב. אחלה, תודה. תודה. יפה, זה יפה מאוד. יופי. התנועה עצמה היא תנועה מאוד טובה, וגם עוד פעם, פה בהחלט אתה רואה שהשימוש בקווים לגמרי מחלקים את הפריים מצוין. אתה לוקח את העמודים האלה והופך אותם ליתרון במקום לחיסרון. זאת הייתה המטרה, זאת הייתה הכוונה. אז פה רואים את זה מצוין, פה פחות, עוד פעם, יש פה יותר עבודה עם האור, פחות ברחוב, אבל עשוי נכון. וגם פה יש איזושהי התחלה, אני אומר התחלה כי כאלמנטים של הרחוב הם פחות בולטים. מתי אתה נותן להם לבלוט? עוד פעם שאתה מכוון אותי. קח את הקו הזה קח את הקו הזה שמתחיל מכאן ויוצא. ותן לו לצאת מהאמצע. יש למישהו עכשיו ספקות האם השימוש בקווים על הכביש שהם לא הנושא, שאני לא צריך לתת עליהם את הפוקוס, אי אפשר להתעלם מזה. כשזה קטן מדי, שזה לא מספיק מכוון, אז אתה פחות רואה את זה. שימו לב, הייתה לנו תמונה אחת, אני מתנצל שאני משתמש בה עוד פעם בשביל הזה, אני צריך להראות אותה. אני לא זוכר איפה זה היה, למי זה היה, משהו פה, שהכל היה ריק, וזה עבד מדהים, בלי יותר מדי. דנה ויינשטיין. לא. אלכס מגן. איפה מגן? עוד אחד למטה. זאתי.
תסתכלו כמה שקט ואיך אתה מרגיש שיש שימוש נכון בכל אלמנט בתמונה. כאילו, לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אני רואה את זה לגמרי. כאילו, אין יותר מדויק בהיבט הזה של כל האלמנטים האלה, הכל מדויק, העמודים מפוזרים בתוך הפרם, העמוד פה באמצע, כל שלט כאילו ישב פה, מישהו תכנן אותו, והיא בסוף לא מפריעה, היא נכנסה, היא לא נושא בכלל. אז כאילו, וזה האחרון, נכון? זה היה לפני האחרון. למה לפני? אוקיי. כי אנחנו נחזור לעופר גלעד שביקש להיות אחרון. אוקיי. אוקיי, כן, סך הכל עובד בסדר ברמת המבנה של הפרם, לא רוצה לחזור על עצמי, כן, קצת יותר לשנות, ליישר את הקו. יופי של תנועה בתוך הצילום, קצת מבלבל אותי כי הוא יושב לא נכון, אתה מבין? כאילו, אתה לא יודע אם צריך להפוך אותו, לא להפוך אותו, אני זה מה שעושה עדיין, את זה מסקרן, לא? לא כל דבר שהוא עקום הוא מסקרן. אתה מנסה להשאיר את זה, זה לא עובד. אז יש לי בעיה עם איך שהוא מסודר, אבל זה נורא יפה איך שזה הכל מפוזר בפנים, ממש. וגם פה זה מאוד דומה למה שאמרתי מקודם, שלקחת והיא גם יושבת במקום הנכון, כן? זאת אומרת, רק מה שנשאר זה ליישר לפי הקו הזה, ועם התוכנה הזאת אין לי דרך ליישר. אבל זה ממש יושב יפה, יפה לגמרי. גרפי, דיוק, כל מה שצריך בפרם אחד. גם הפוקוס במקום. במקום, הכל עובד נכון. אתם רואים, הנה, תשימו לב, גם פה הצמצם הוא 3.5. וברגע ששמו את הפוקוס פה, גם הם כמעט חדים. זאת אומרת, נכון שהם לא חדים, אבל כשאתה מסתכל על התמונה כפרם כללי, הם חדים. בצילום דוקומנטרי זה מספיק. גלעד עופר, זה מה שצריך להשלים. תעלה, איפה זה? תעלה. עוד אחד, זה. אוקיי, נתחיל טיפה עם הרע, כי הנה, דוגמה שאמרנו, מזהים מקום, המקום הוא פנטסטי, אבל פה זה לא עובד. הוא סגור מדי. אין שימוש כל כך בהרבה אלמנטים. שליש מהפרם ריק. אז, אתם רואים, אז רק להמחיש לכם שזה לא רק המקום. נכון, צריך לזהות מקום, והיה במקום הזה המון אלמנטים שכן, בתפיסה של לי פרידלנדר יכלו לתרום. אבל החלוקה והזמן והחיתוכים הם לא מספיק מדויקים. יכול להיות שאם היינו מתייחסים רק לזה, אז החיתוך באמצע וכל זה היה תורם. היה אפשר קצת, יש פה כל כך הרבה אלמנטים, היה צריך לחכות עוד רגע, לשחק טיפה עם הזווית ולנסות למצוא איך יוצרים מזה משהו שהוא יותר מעניין. זה על הכיפק, עובד יפה מאוד. כן ליישר את הקו, הבעיה שאם תיישר את הקו, אז כנראה שהאופניים יחתכו לך. אז זה מדגיש עוד פעם רק את הנושא של הדיוק. המחשבה היא נכונה, רק טיפה יותר לדייק. וזה כן, כמו שאמרנו, חשיפה היא נכונה, היא טיפה באובר של שליש, אבל אתם קצת מבהירים את התמונה. אם מישהו מחליט ללכת לחשיפות של, אז צריך ללכת לפה, כי אם לא גרפי וזה, זה לא מספיק מעניין. יש משהו יפה דווקא בתנועה שלו. תודה רבה. טוב, לפני שאנחנו רגע מסיימים, ואם יהיה כמה דקות אז אני אראה לכם טיפה מקובה, אבל יותר חשוב לי לדבר על הפעם הבאה. על הפעם הבאה שאנחנו נפגשים, תנסו להכין סדרה של 3 צילומים, תדייקו את עצמכם אפילו עוד יותר, שכל אחד ייקח את זה למקום שלו לגמרי, אם הוא יותר צלם דוקומנטרי, שינסה להביא את זה דרך הצילום הדוקומנטרי, ואם הוא צלם
יותר גיאוגרפי, אז שילך לטבע ויחפש את זה, ואם הוא צלם של סטיל לייף או טבע דומם, לא יודע מה, צילום אורבני, אז שזה יהיה רק אורבני. אבל בכל שלושת הצילומים צריך להיות אלמנטים שיש בהם לפחות צורה אחת, של עיגול, משולש או ריבוע, שאתם מחפשים דרכם לצלם, שאתם לא צריך דרכם, שהם הופכים להיות האלמנט המרכזי בתמונה. זאת אומרת, ללכת כן ברחוב, ללכת כן בטבע, בטבע איפה שאתם בוחרים ללכת, אבל אתם מחפשים את הצורות הגרפיות האלה. הם מחפשים את האלמנטים של או משולש, או ריבוע, מלבן, עיגול. תשתמשו ביסודות האלה, ותנסו דרכם שיהיו המפתח של הצילום הזה. ברור שהצילומים היותר מעניינים יהיו צילומים מורכבים יותר של זה עם זה וזה, אבל אם לא תלכו לחפש אותם, אז זה כבר לא מספיק האופניים עם האופניים. זה ממש לא הדבר המעניין. זה איך אני אמצא ברחוב עכשיו, משהו שבתפיסה הגרפית שלו יכול להתחבר לי לצילום. אני אראה לכם דוגמה שככה נתחיל גם טיפה קובה. אבל אם אני ממש ברגע האחרון, לפני שאני מסיים, אני רואה צילום, ואני ישר חושב, לי פרידלנדר, ישר אני חושב. אז אם אני מדבר על להשתמש באלמנטים גרפיים, עיגול, משולש, אז זה לגמרי היה בקו המחשבה שלי. להשתמש בריבוע הזה. יש פה את כל הצילום הדוקומנטרי, זה אלי אטיאס מצלם, זה החשיבה, עדיין decisive moment שלי, האור אני אעבוד, אבל אני בוחר בחלק מהמקרים להשתמש בצורה גרפית באלמנטים שאני מוצא בתוך הצילום. כלומר, כן לחפש אלמנטים גרפיים שמובהקים, ברורים, גול, ריבוע, משולש, משהו שיוביל את העין כדי שתוכלו בסופו של דבר להתייחס בצורה מאוד מאוד מדויקת לדברים האלה. אז אני מוצא את עצמי כל כך הרבה פעמים, זה אני, אבל לא יודע, יכול להיות שחלק מהדברים נטמעים בך ואתה מתחיל לחפש אותם בצילום וזה מוסיף לך בסוף. אז לנסות לחשוב על כמה אלמנטים כאלה פה ושם, כן? מה, העיגול הזה, הריבוע הזה, המשולש, זה נראה כאילו אתה לא, מה פתאום, זה מקרי, זה לא מקרי, שום דבר לא מקרי. מחשבה לגמרי, עכשיו תשלב את זה עם האור שלך, עם הזה, תראו שזה יתחבר גם לסגנון שלכם ולעבודה שלכם. האם אין פה מחשבה כל הזמן על הקווים? לגמרי מחשבה על הקווים, יש פה מחשבה על אור, יש מחשבה על נושא, אבל יש פה מחשבה על קווים, על צבע, על למה בכלל להפריע? מפריע לי, זה סבבה, זה עושה לי את העבודה. אתה מגיע לפה, אם מישהו לא מגיע לפה, זה בעיה שלי, אבל אם מישהו מגיע לפה, אז עשינו את העבודה כנראה כמו שצריך. ועל זה אני מתכוון, תנסו להשתמש. יש מקומות גרפיים שזה ברור לי שזה רק גרפיקה. כן, השימוש מראש, בצבע, בצל, באיפה הוא נופל, זה ברור שחשיבה גרפית לגמרי. אבל אני תמיד אשלב אותה גם מבחינה דוקומנטרית בצילום שלי. זה לא מספיק לי רק שיש צילום נכון. אני עובד נכון עם האור, אור ואור, אני אחשוב הכל מה שיוביל, אבל בסוף יש פה צילום דוקומנטרי. אני מנסה לחבר צילום דוקומנטרי, אני מדבר על הרווחים, אין, איך אני פותר את הרווח? רק איתו. אז
הריבוע זה לא מקרי, זה כבר חלק מתפיסה של איך אני מצלם, כן? אז יש שימוש באור, שימוש בקומפוזיציה, שימוש בצבע, שימוש באלמנטים. אתה משתמש כמה שאפשר, אתה בסוף מוציא את זה. זה כבר חלק ממך, זה לא שאני אגיד לכם עכשיו אני יושב, אני חושב על הקשתות, אני חושב, אבל לא בצורה כזאת, זה כבר חלק שנכנס לתוך הצילום שלי, זה לא סתם יושב בול באמצע. כי עובדה, יש מלא צילומים אחרים שלא בחרת להשתמש בהם, או דברים שלא צילמתי. אם צילמת אותם, אז כנראה שיש להם חשיבות בדיוק שלהם, אחרת זה לא מספיק מעניין. ממתי הייתי בוחר לצלם ככה אם לא היה יושב לי בראש? אז זה קצת, תוך כדי שנדבר על מה כדאי לעשות אולי בפעם הבאה, אז תנסו גם, אז אני קצת אראה לכם, אם בא לכם לראות טיפה תמונות, אבל חיתוכים נכונים וזה תמיד מובילים למשהו. היא לא הנושא זה, אבל זה צבע, זה טוב, זה מוסיף לי, זה יוצר קומפוזיציה. התנועה של האור כאן, זה תנועה שבסוף אתם מדלגים בין נקודה לנקודה, אז זה צריך לעבוד ככה. עוד פעם, מסגרת. זה תמונות as is מהמצלמה או עברו איזשהו עיבוד חיתוך? לא, אני לא מאבד. אני נותן את הפרופיל שעבדתי איתו, אבל כמעט אין עיבוד. אז הצילומים לפעם הבאה הם צבעוניים או שחור לבן? לא, בעיה שבא לכם. צבע או שחור לבן, אבל שזה יהיה אחיד, או צבע או שחור לבן. אני רק אומר, תשתמשו כמה שיותר גרפית, שהאלמנטים הגרפיים יופיעו שם. האלמנטים הגרפיים צריכים להופיע שם. במדויק, לחפש את הצורות האלה. לא במרומז ולא בזה, שהם יופיעו בצילומים שלכם. רצתי לצלם את שניהם כי הם היו מוארים כמו לפידים. פתאום החבר הגיע, נעמד באמצע, מה יכול להיות יותר טוב מזה? אבל הכל נוצר בסוף, ככל שאתם מפתחים יותר את החשיבה הגרפית שלכם, אתם תראו שאתם מוצאים אותו גם בצילום. מנסים לחבר בין תוכן, בין חשיבה של תוכן, לבין חשיבה גרפית, שזה אני חושב מה שצריך לעבוד עם הזמן. אתה חושב על אור, אתה חושב על הגרפיקה, ואתה חושב על קומפוזיציה, וכל זה בשביל לספר סיפור נכון. בסוף זה הסיפור, מה שמעניין זה הסיפור. אבל כן, צריך להיות החיבור בין משהו שמייצר את התנועה בסוף. ויניאלס? זה ויניאלס? מה זה? ויניאלס הצילומים? אחד מהם אולי, לא. כן. טוב, אני אראה. אבל הנה עוד דוגמה גרפית של כל האלמנטים ביחד. טוב. חבר'ה, תודה רבה. תודה לך, אלי, בשם כולנו. בכיף. היה תודה רבה. תודה רבה. היה מעניין, יופי. אז מועיל, אנחנו למדנו. בכיף. שימו לב כולם שהארכנו את המועד עד הביקורת הבאה עם אלי, כדי שלכולם יהיה
מספיק זמן כדי לעשות סיבוב שני של צילומים בהתאם להוראות. אני מדגיש לכל מי שפספס, תקפידו כשאתם מעלים עבודות לביקורת, שהאקסיף יהיה מלא ולא ריק, ובהצלחה לכולנו. ניפגש פנים אל פנים ב1 בדונדיקו, תבואו. ביי. לילה טוב. להתראות, אלי. לילה לילה טוב. טוב. לילה טוב.